עוצר ואומר ש... ממנוע תג'אוול, התנועה אסורה, אסור לאף אחד, אסור לחנויות לפתוח את ה... אסור לחנויות לפתוח, אסור לתלמידים מעל גיל 17, אסור לאנשים לצאת לעבודה, אסור לצאת מהבתים, פשוט צריך להישאר בבתים. לא תמיד הבנו את ה... מתי יש עוצר, מתי אין, לפעמים, לפעמים איפשהו... מהגדוד, מהחטיבה, לגדוד, לפלוגה, למחלקה, איפשהו שם השעות תמיד מתבלבלות, תמיד משהו לא ברור. זהו, לפעמים היינו חפק של ארבעה אנשים, למשל, אתה הולך באיזה שוק הומה עם עשרות חנויות ועשרות אנשים וארבעה אנשים עם ג'יפ ועם M16 וזה... פשוט הולכים, שתיים פה, שתיים פה, וממנוע תג'אוול, לסגור את החנות, סגר לדוקן, ופשוט עוברים חנות, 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 חנות. עשרות, עשרות של חנויות, שוק מאוד גדול, ארבעה אנשים, תחושה מאוד מוזרה. תחושה של כוח. עוצר היה דבר די רגיל, זאת אומרת, זה קרה המון, לא תמיד הבנו את הדברים. ברור שאחרי פיגוע או אחרי איזשהו אירוע יש עוצר. גם כדי להעניש, אם יש איזה פיגוע, איזשהו אירוע ירי, יש כמה ימים אחר כך עוצר וחנויות לא נפתחות, ואנשים לא הולכים לעבודה, וזה זה משהו שהוא מובן מאליו וכולנו היה. היו גם פעמים שהיה עוצר ולא כך הבנו למה. לא כך התעניינו גם. הייתה פעם אחת גם שהייתה איזושהי הבנה בקשר ובעצם לא היה עוצר וזה היה אחרי שעברנו ככה את כל השוק וסגרנו שם את כל החנויות. אז הייתה לנו ככה התלבטות, כי עד שהתווכחת עם כל כך הרבה אנשים ועברת עם כל כך הרבה חנויות, פתאום להגיד להם שפתוח, זה לא נעים.